Why? יש לי דם והוא רותח, why? יש לי לב והוא קודח, why? כל אחד אותו פותח, why, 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 why? עם מפתח, בלי מפתח, why? אהובה לי, חמודה לי, וואי, עם מכתב קטן כתבה לי, וואי, חמודה היא וכותבת, וואי, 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 את התואר לי כותבת, וואי, ואל הטלגרף ניהרתי, וואי, לפקיד כותב אמרתי, וואי, לא אכפת לי כסף כמה, וואי, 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 שלח לג'אנה טלגרמה, וואי, ויש לי בית, אין לי תיח, וואי, עד שלי כמו אבא תיח, וואי, עד שלי צימוק ניחוח, וואי, וואי, היי, מהנעל עד המוח, וואי, איפה אתם, היי? כשאשתי שפה במטה, וואי, בארון שפה לפתע, וואי, נשקתי הנומי נומי, וואי, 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 הלוואי שלא תקעו לי, וואי, היא שמעה לי, היא לא קמה, וואי, חכמה היא ג'נה מאמה, וואי, חכמה היא ג'נה מאמה, וואי, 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 כמו פרימוס על הגזי, וואי, וואי, היא יודע אדם קווקזי, וואי, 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 זה כמו פרימוס על הגזי, וואי.